יופי, הנה אנחנו בלייב עם מיכל מילגרום, חברתי היקרה בפרויקט המדהים 555 של יעל, שגם פה איתנו. ואיזה כיף, מיכלי, אנחנו צוללים ל-555, שקודם כל יש לנו הזדמנות סוף סוף להיות ביחד, שנינו עושים כל כך הרבה דברים שכבר שכחנו, אבל לפני 4.5 שנים באתי לפה לישראל לעשות כנס גדול, והבאתי כל מיני אנשים, לא הכרתי פה אף אחד מאוסטרליה, ואז פתאום מתקשרת אליי מישהי בטלפון ואומרת לי, בוא'נה, יא חצוף, מה זה אתה עושה פה כנס? מי אתה? ואיך אני לא בכנס הזה? סליחה, הייתי הרבה יותר עדינה, אמרתי לו, תקשיב, אני לא נוהגת לעשות דברים כאלה, אני כבר לא שם, אבל הבטן שלי מתהפכת ואני עושה את זה, ואני מסמסת לך ואני אומרת לך שכל החברים שלי בכנס ואני לא, מה נסגר? אוקיי? ואז אתה לא עונה לי 3 ימים. המוח שלי רץ בסרטים, לא הבנתי, מה האגו שלך, מה ככה, מה פה, מה שם, ואחרי 3 ימים הגיע איזה אור טיפה שנתן לי אוויר, שמיכל תוארלב אמרה לי, ניב אמיר שאל אותי עלייך. אמרתי, אוקיי, there is משהו, ואז out of the blue, שהיום אני כבר מכירה אותך כל כך טוב, אני גם יודעת למה היה דיליי של 3 ימים, אוקיי? אז פתאום כתבת לי ואמרת לי, יואו, איזה כיף! כמו שאתה יודע לעשות, ככה ועכשיו התחילה, טוב. ככה התחילה החברות המופלאה הזאת, ו... ואני כל כך שמח שהיא ככה התחילה, כי באמת אנחנו חברים כאלה טובים, וייסדנו את ארגון ביחד, שעוסק דברים כאלה מדהימים, ואנחנו פה בשרשרת גם של ארגון ביחד, ואנחנו רוצים שתהיה פה שרשרת ארוכה וטובה של מלא שפע, ומיכל אמרה לי דבר אחד שאני לא, בהתחלה אמרתי לה, אוקיי, אז מה היא אמרה? אני הארסית של עולם הרוח. ובהתחלה צחקתי מלא, ואז הבנתי כמה זה נכון, והבנתי גם כמה זה מיוחד, שאנחנו יודעים בעולם הרוח לבוא ולהיות עם הזה שלנו, ועם הטוויסט, ולא רק הכל נפלא ויפה, וזה מה שבשבילי כל כך מייחד מיכל, שלמי שלא יודע, מפתחת שיטה של מטה פילינגס, ויש מעל 300 כבר מטפלים, נכון? 250. אנחנו כבר מתחילים להיות 320 משהו, כן, כאילו. מטפלים בשיטה, והשפעה ענקית באמת שמיכל יוצרת ועוזרת לאנשים להתפתח תודעתית, וזו זכות אדירה להיות ביחד, אז בואי למי שלא מכיר, תגידי כמה מילים עלייך רגע. אין, כאילו, מה? כאילו, מה יש להגיד עליי? אמרת יפה, אני ארסית חמודה, לא, אני צוחקת. אני קודם כל מאמינה שכולנו נועדנו להתעוררות, וכולנו נועדנו, בטח בתקופה הזאת, במיוחד מי שיש לו איזושהי קריאה פנימית, לחקור את הנשמה שלו. אחד הדברים שזה המומחיות שלי, שאני פשוט יודעת אותה מהיום שנולדתי, אין לי לזה הסבר, הייתי עסוקה בלריב עם זה כל החיים שלי, אני פשוט יודעת איך בנוי המסע הנשמתי שלנו. זה מסוג הדברים האלה שאנשים אומרים לך, מאיפה אתה יודע ואתה לא יודע מאיפה, אז כזה. עברתי חתיכת מסע בדרך כדי להאמין לעצמי, היו הרבה מאוד אתגרים, אבל היום באמת יש לי קהילה ענקית, היא מונה מעל 35,000 איש, יש לי בית ספר שנקרא שינוי מתוך גדילה, יש לי באמת שיטה שהיא לא שיטה טיפול, היא שיטה לעזור למטפלים לקלף את מה שמפריע להם להיות המטפלים שהם, כי אני מאמינה שאנשים נולדים מטפלים, אני לא מאמינה שמלמדים טיפול, אני חושבת שאתה נולד, זה או שאתה נולד עם זה, או שלא, וצריך לעזור לקלף את כל המסביב, ויש לי את הזכות להיות מייסדת ארגון ביחד עם ניב ועם עוד כמה אנשים נחמדים וטובים. מופלאים, ממש, ממש זכות שעוד הגענו לכאן, היינו בהתחילה הקורונה, כשרק הגעתי לכאן והתחלנו ואמרנו וואו, באיזה תקופה, באיזה זמן לשינויים, ואיזה מזל שהתחלנו. בוא נספר איך זה קרה. סיפרת מקודם על הכנס שלך, והכל התחיל בזה שסגרו את המקום שהכנס היה צריך להיות.
ואז אני אמרתי, רגע, יש לי מקום בנווה רק, בוא נעשה אותו אצלי. היינו שם 80 אנשים, כי זה מה שהיה אפשר, אוקיי? ואז הייתה שם מיטל פייברג, ווייט, וכל מיני, ואז מיטל אמרה, רגע, למה שלא נעשה את זה ביחד? ואז אתה קמת ואמרת, זה החלום שלי שנים, אוקיי? וככה זה התחיל, זאת אומרת, זה רק התחיל מהמקום הזה שהבנו שביחד אנחנו הרבה יותר טובים מאשר כל אחד לבד, ושביחד כל אחד יכול להביא את עצמו ולחבר את כל האנרגיה הזאת יחד, אז כבר הבנו שמה שנקרא, אחד זה נחמד, הביחד יכול להביא אותנו למקום אחר לגמרי, וזה הכל התחיל באיזושהי ביטול, טעות של היקום, משהו שהתארגן באותו רגע, ותראו איפה אנחנו היום. ממש, ממש, וגם אז ביטלנו את החלק שיושבים מול הקהל, מנחים מול קהל, והתיישבנו בעיגול ביחד עם כולם, ואני חושב שזה גם מה שנאמר בפסטיבל הראשון, שאפילו שזה היה דיגיטלי, אנשים הרגישו את הכוח הזה שלה ביחד. וזה ממש ממש מיוחד, ומאז באמת, אני חושב שגם נוצרו כאן עשרות שיתופי פעולה, התחילו לקום כנסים מאוד גדולים, תמיד היו שיתופי פעולה בין מורים ומנטורים, אבל ב-level מאוד, הרבה יותר חזק, זאת אומרת, ההבנה שהכוח שלנו ביחד ליצור הוא מטורף, ועכשיו כשקורה פה מה שקורה פה, נראה לי שאנחנו בכלל בעוד איזשהו שלב בקורונה, עוד אמרנו, אוקיי, הנה העולם מתהפך, והנה הזה שחיכינו לו, והגיע פה השביעי באוקטובר ונתן עוד איזושהי טלטלה מאוד מאוד גדולה, ועוד יותר מראה גם כמה אנחנו צריכים פה את הביחד הזה בעם שלנו כרגע, ומעניין אותי, את יודעת, אנחנו דיברנו הרבה על זה, ומעניין אותי ונחלוק את זה פה עם כולם, מה את מרגישה על התקופה הזאת ועל הדברים האלה שאנחנו עוברים כאן כרגע מהמקום הזה, כי אני תמיד אומר, אוקיי, יש לי את המקום שאני עולה למעלה ואף למעלה ומסתכל, ומצד שני אני כאן, עם חברים מדרגה ראשונה, גם אני וגם את מכירים שנפגעו בשביעי לאוקטובר, עם משפחה, עם חרדות פה מסביב, דברים קיומיים, איך את רואה ככה את המשחק? אני קמה כל בוקר ומודה לאלוהים שאני יודעת איך עובד המסע הנשמתי. זה המשפט שאני יכולה להגיד, כי זה לא רק יודעת אותו ברמת התיאוריה, זה לא רק כאילו פה, זה אני חיה אותו, וכשאני חיה אותו, זה מאפשר לי להישאר מחוברת לסיפור הכללי של התקופה, זה יישמע קלישאה מה שאני אומרת כרגע, ואני חייבת להגיד, איך אמרת, אבל פגש אותנו ברובד האישי, ופגש אותנו במרחב המאוד מאוד קרוב, רק עכשיו יש לי תלמידה שאני מאוד אוהבת, שהסיפור במגדל שמס זה ממש הסיפור של המשפחה שלה, ועדיין אני יודעת שאנחנו פשוט בשלב הזה שהנבט פורץ את האדמה, הוא נותן את כל הכוח, כי יש לי ממש ידע שאני מסתובבת איתו כבר הרבה מאוד זמן, שאנחנו לקראת 2027, זה נשמע רחוק אבל זה ממש לא רחוק, אנחנו הולכים למציאות שלא נכיר, למשהו אחר לחלוטין, ובדרך לשם אנחנו עוברים קושי, ומה דיברת על השבעה באוקטובר, השבעה באוקטובר פגש אותי במצרים, שאני במצרים עם קבוצה שיש לי 3 נשים מהעוטף, שבדיעבד אנחנו יודעים שאחת מהם הבן שלה ובעלה נהרגו באותה חוויה. השבעה באוקטובר היה נקודת שיפט מטורף, וחלק בי כאילו בכה את נשמתו, והחלק השני נחת ממצרים אחרי שקיצרנו את המסע ואמר, אוקיי, עכשיו אני יודעת שנכנסנו לימי הגאולה. אז זה דיסוננס מאוד מאוד גדול, שכל הזמן צריך לעשות איזון בתוכו, כי החוויה האנושית בוכה, אוקיי? זה כואב, זה כאילו, אני עומדת מול המסך של הטלוויזיה לפעמים, ואני צועקת, יא מטומטמים, מה אתם עושים? כאילו, אני לא יכולה, למרות הידע, אוקיי? כאילו, אני לא יכולה לא לראות את הסיפור, ומהרובד הנוסף אני יודעת שזה מה זה ירידה בספירלה כדי להשיפט הבא, וזה הזמן שהכי אנחנו מקבלים בו תרגול, לתרגל הלכה למעשה את המילים, כי לדבר ביחד זה מאוד קל. נכון. יצאנו מהשבעה באוקטובר, כולם היו לנצח ביחד, אוקיי? לקח 6 דקות שחזרנו
להיות ראש בראש אחד בשני, אז זה הזמן המאוד מאוד גדול כרגע של האנושות, לעשות עבודה של חשבון פנימי מאוד מאוד עמוק, ושוב, אני חייבת להשתמש בשפה שלי, ולהבין שזה מסע נשמתי, שיש לו תכלית, וששום דבר לא קורה סתם, יש לו מטרה גדולה יותר, ולהיפתח להבנה שאנחנו אחד, וזה קשוח, מאוד קשוח. כן, ידענו ודיברנו שהולך להגיע דברים מיוחדים, ועוד יותר, אבל כנראה שאף אחד מאיתנו לא חשב איך זה יהיה, ואני רואה גם שבאמת, היה אחרי הקורונה כולנו קפצנו ואמרנו, והנה זה קורה, והנה השינוי, פה לקח הרבה יותר זמן, הרבה יותר קשה, ואני רואה, ודווקא פה גם אולי איזשהו encouragement של להתחיל להשמיע את הקול הזה, לא לפחד, כי אני רואה גם את הדיסוננס הזה, כמה הוא גרם לנו עכשיו פתאום לא להגיד את הדברים האלה, כי ברמה האישית יש פה גם אנשים שאנחנו מכירים, אנשים שחוו את הסבל המטורף, אבל דווקא מלא פעמים הרגשתי אני חונק את עצמי מי לא להגיד, כי זה דברים שצריכים להיאמר, עכשיו יש כל כך הרבה אנשים שמרגישים את ההתעוררות הזאת, ואת המקום הזה, ודווקא שנשמיע את הקול שלנו, ודווקא שלא נתבייש, ושנגיד שאנחנו יודעים שזה חלק מהתהליך, יתחיל השינוי. אני מניח שגם את רואה את זה. תראה ניב, זה נורא קשוח, כי בקורונה יכלנו למעשה להגן על עצמנו שהיינו בתוך הבית שלנו. כן. הייתה מגפה בחוץ, אבל ברגע שנכנסת הביתה, הרגשת מוגן. כן, עברנו שיעור של בידוד, עברנו שיעור של נפרדות, עברנו שיעור של שליטה, עברנו אין סוף שיעורים, אבל היה לנו מקום שהוא היה מוגן. זה הבית שלנו. מה שקרה ב7 באוקטובר, זה שהבית שלנו הפך ללא מוגן. המקום שצריך לתת לנו, כולי צמרמורת, המקום שצריך לתת לנו את השתי שניות האלה של להירגע מהעולם, אוקיי? לא מוגן. בן אדם ישב בתל אביב, נכנס טיל, הרג אותו, אוקיי? אנשים שבכלל לא מדברת על 7 באוקטובר, אנשים חוו למעשה את הכאוס הכי גדול שלהם בתוך הבתים שלהם עצמם, וזה כאילו עלה דרגה. אם הקוביד, אם הקורונה בא לנער אותנו, אוקיי? כאן מה שקורה כרגע שם לנו לפרצוף ברמה כזאת, ואני לא סתם עושה את התנועה הזאת, והוא כאילו לא השאיר לנו מרחב, אין אוויר. אין אוויר ואין לנו ברירה חוץ מלהתגונן, וזה מוציא מאיתנו אמוציות מאוד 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 לא פשוטות, כי זה קל לדבר תיאוריה, השאלה מה קורה בזמן המעשה, איך אתה מגיב עם התיאוריה שאתה בזמן המעשה, וזה ממש ממש קשוח, השיעור הזה קשוח, אבל מהידע שיש לי על היקום ועל איך הדברים עובדים, ואיך אמרת מקודם, הארסית של הרוח, אני לא איזה אור ואהבה, לא לובשת לבן, לא שיש לי נגד לבן, אני מאוד אוהבת לבן, אבל אני הולכת עם נעלי עקב ועניינים, אני לא אוכלת רק בריא כל היום ועושה ויפסנות, חבל, הייתי שמחה, אבל אני מתכוונת שאני חיה את עמנו, ובתוך המקום הזה אני יודעת, שיש כזה מונח שלנו קשה להבין את זה, אבל כאב קשור לאהבת היקום. כשאנחנו לא מבינים בצורה פשוטה יותר, אנחנו מקבלים כואב יותר, לא מבינים בצורה יותר פשוטה, מקבלים עוד יותר כואב, לא מבינים, וזה לצערי הדרך שבה אנחנו למדים. השינוי המאוד גדול, שהוא השינוי של העידן החדש, ואני רואה את זה, הוא יותר ויותר, דווקא אצל אנשים שחוו כאב ברמה האישית, הורים של חטופים, אנשים שנהרגו להם, אני שומעת את השינוי בשפה, ואני שומעת את השפה כבר שמבקשת להתפתח מתוך שמחה, ולא מתוך כאב. וזה משהו מאוד מאוד גדול, של שינוי מאוד גדול שמתרחש כאן, ואנחנו מתפתחים בשכבות. אבל בסופו של דבר, אנחנו כולנו נגיע לשם. זה יקרה. ממש, וזה שינוי מאוד גדול מה שאמרת עכשיו, כי אולי בעצם אנחנו לא צריכים, אולי זה רק האמונה הזאת, היא גם צריכה ללכת מכאן, שהשינוי שלנו חייב להתפתח, חייב לקרות מתוך כאב נורא עצום, גם בחיים האישיים שלנו, גם בתודעה הקולקטיבית הזאת. אני מסתכל על כל כך הרבה דברים שא' האמנו בהם, ב' שנתנו את האחריות שלנו, על החיים שלנו החוצה, וכמה עכשיו זה הזמן שלנו לקחת, שזה בדיוק גם מה שאנחנו באים ואומרים בקהילה הזאת, שאנחנו מחברים עכשיו את כל האנשים כדי להתחיל לכתוב את הסיפור, לא לשבת ולצפות בסיפור המטורף הזה, שמוכתב לנו כאן, האשכרה מוכתב לנו,
במשך המון שנים כבר, כן? ואנחנו באיזשהו מקום, כולנו הסכמנו איתו, כן? זה היה המקום הזה, וההרגשה הענקית שחייבים עכשיו, שכאילו, זה הזמן שלו, זהו, זה הזמן שלו לזוז הצידה, ולבוא ולברוא, אשכרה לברוא, כי אנחנו מדברים על בריאת מציאות מלא, אבל איזה כוח יש לנו לברוא, לעומת מה שאנחנו רואים כאן, את הכוחות האלה. אני יודע אישית שהכוח שלנו לברוא הוא פי 1000 יותר חזק, אבל הוא שוב פעם, כל אחד יכול לברוא בחלקת האלוהים הפרטית שלו, אבל עוד לא הצלחנו באמת לראות מה קורה כשאנחנו נברא ביחד. הצלחנו בנגיעות לעשות דברים, גם בארגון ביחד עשינו דברים מאוד יפים שכבר התחילו ליצור עדבות מאוד גדולות, ועם זאת עדיין להתכנס ולעזור גם אחד לשני, להעיז שוב פעם לדמיין, להעיז שוב פעם לעוף הכי גבוה שאפשר, ולהתחיל לקלף את כל אותם, איך אני אקרא לזה אפילו, אמונות שגררנו איתנו מיובלות על יובלות. דרך אגב, בעם שלנו זה מאוד חזק, כן? אנחנו משמרים את התודעה הזאת, אנחנו משמרים את התודעת מלחמה הזאת, אנחנו ממשיכים להביא עלינו, כי זה מה שאנחנו מדברים שיהיה, וכאילו עברה כדברה, איך אומרים? אז כאילו זה המקום שלנו להתחיל ליצור, אפילו עכשיו שהקרן של הריפוי בטראומה שאנחנו מקימים, אז אמרנו לא רק ריפוי טראומה, מריפוי לצמיחה. בואו ניקח את זה עוד שלב קדימה, בואו לא נעצר במקום שרק להגיד טראומה, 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 ואנחנו משאירים את עצמנו שוב פעם, אז הנה הוא יצא או טופל, אבל לא, יש גם צמיחה ענקית, הסייקל השלם הוא עם הצמיחה. אז אני ממש רואה את ההתקדמות הזאת. לפני ככה אנקדוטה קטנה, לפני כמה שבועות אמר לי מישהו, אמר לי תגידי מי המציא את השם הגאוני הזה שינוי מתוך גדילה? אמרתי לו אני זרקתי אותו לפני איזה 20 שנה. הוא אמר לי את מבינה את הגאונות בשם הזה? הוא אמר זה כאילו מראש כבר הבאת את התדר שבמקום שינוי מתוך טראומה, אלא שינוי מתוך גדילה, זאת אומרת מתוך בחירה עמוקה, פשוט לגדול לשלב הבא, בלי שמשהו דוחף אותי מהאזור נוחות, בלי שאני מקבלת איזושהי קפה, בלי שמשהו נותן לי איזו סתירה מטלטלת ואין לי ברירה, פשוט שינוי מתוך הרצון לגדול. אז זה ככה הזכרת לי את מה שאמרת. אני רוצה להגיד משהו על הצמא, אוקיי? יש צאה שביחד שנוסד, קודם כל הוא התחיל דרך עולם המנטורינג ואחר כך הוא פרץ קדימה, היה אפשר לראות איזה צמאון יש למנטורים לעשות דברים ביחד, איזה עייפות חומר יש מהמאבק הלבד הזה, ואחר כך כשהוא התחיל להתרחב והוא פשוט התפשט כמו אש בשדה קוצים, היה אפשר לראות את הצמא שיש לאנשים לחבור יחד, וחלק מי שרצה לחבור יחד היה אנשים שגם להם יש קבוצות שכבר מראש יחדו ביחד כמה קבוצות, זאת אומרת לא משנה מה הפלטפורמה הייתה, הרי ביחד לא המצאנו את הרעיון של להיות ביחד, יש כבר הרבה פלטפורמות שמשתפות פעולה ועושות ביחד, ועדיין הרצון הזה של להבין של לחבור למשהו, להשתייך למשהו, להבין שנגמר התקופה הזאת של השליחים העצמאיים, שכל אחד עושה לביתו, אוקיי? שזה עבד בצורה בסדר עד עכשיו, אני לא אגיד לא טובה, אלא בסדר עד עכשיו, אבל כאילו יש משהו גדול יותר שאפשר לעשות אותו דרך שיתוף פעולה, דרך הכל, דרך המקום שאומר שאם אזור הגאונות שלי הוא X, ושלך וואי, למה אני צריכה להילחם בך? הפוך, בוא אני אביא את האזור הגאונות שלי, אתה תביא את האזור הגאונות שלך, משה יביא את שלו, ברכה תביא את שלה, אוקיי? בנושא כזה גם של כזה מודרני יותר, יאלי תביא את שלה, אוקיי? ונחבור ביחד, וזה כאילו כשייסדנו את הארגון הזה, זה כאילו בא, כאילו אנשים כאילו היו צמאים, נכון. וזו ההבנה מאוד עמוקה הזאת, ותראה גם מה קרה ביקום, פתאום התחילו כולם לדבר, יחד ננצח, אז לא משנה שיש לי מה להגיד על המשפט הזה, יחד ננצח, אבל הרעיון של היחד הוא כל כך נוכח במרחב, מתוך הבנה שדי, אנחנו לא מספיק חזקים שאנחנו לבד, אנחנו יכולים להתפתח עד רמה מסוימת. מרמה מסוימת אנחנו צריכים שיתופי פעולה, אנחנו יצור חברתי, אנחנו צריכים לעשות את זה ביחד, וביחד אנחנו כוח. אדם אחד יכול לעמוד בכביש איילון ולנופף עד מחר, אבל אם קבוצה של אנשים יורדת וחוסמת אותה, זה כבר אנשים שמים לב,
אוקיי? על הצד הפחות נעים אני אומר, שיש חטופים במדינת ישראל כבר 10 ו-20 שנה ואפילו 25 שנה, אבל הם היו בודדים, ועכשיו שפתאום יש קבוצה ענקית של חטופים, אוקיי? אז יש, אנשים שמים לב למה שקורה, ואני מקווה מאוד, שמהר מאוד זה כבר לא יהיו אנשים כאלה, אבל אני אומרת שליחד יש כוח כל כך משמעותי לעשות שינוי מתוך גדילה, ולא שינוי מתוך כאפות. אשכרה, אשכרה. וגם הנה, כל פעם שאנחנו לא שמים לב, גם כשניסינו וביחד ובאנו עם כוונות טובות, ראינו שעדיין, ואת זוכרת שסיפרתי הרבה פעמים, כל מיני ארגונים שדיברנו, וזה לא התחבר. דברים לא התחברו מכל מיני מקומות של, רגע, אבל איזה שם יהיה, ואיזה לוגו יהיה, ואיזה מין דברים כאלה. ואז מגיע לך עוד דבר כזה, ומראה לנו כמו עוד מכה שהיא הרבה יותר כואבת, ומראה, תפסיקו, אני בעיקר קיבלתי פרספקטיבה, מהשביעי באוקטובר, כאילו תפסיקו להתעסק, אתם צריכים אחד את השני, מה קרה פה אחרי הדבר הזה, כאילו בכלל אי אפשר היה לעבור אותו, אם לא, העם שלנו לא היה ככה, בא ביחד ומתעטף ועוטף את האנשים בצורה שכאילו אי אפשר בכלל לדמיין אותה, שכל הלב יתפוצץ מרוב אושר לראות, ואומרים נכון, אנחנו באים רק צריכים שיקרה משהו רע כדי שזה, אז אולי זה השינוי שלנו, הנה של המקום, של הענווה הזאת, של ההבנה שכאילו ימשיכו לקרות פה עוד מלא דברים, אנחנו צריכים למצוא את הביחד הזה, ולא להתבחבש על כל מיני דברים, את מי יראו ואת מי לא יראו, ועד אז הדבר הזה יקרה. ועוד מה שרציתי להגיד זה, שזה בעצם מה זה, זה בכל מקום בטבע. אנחנו עשינו כששמנו את התמונות שלנו באתר של ביחד, שאתה עומד על מישהו, זה הופך לדבורה. כי בעצם הם כבר הבינו, הדבורים, הנמלים, כל מה שאנחנו רואים מסביבנו, כאילו... הכוורת. הכוורת והנמלים, הם עובדים ביחד, אחרת זה לא יקרה. ובאמת לקחו לנו את הסיסמה, אני באמת חשבתי על לתבוע את המדינה, על הביחד ננצח, כי זה היה שלנו קודם כל. אבל זאת הקריאה של להצליח לבוא, עד למשל יוצרת באמת כל הזמן עוד ועוד שיתופי פעולה, מופלאים מתוך ההבנה שכאילו בוא נפרק את הגדרות האלה של להסתכל אחד על השני ומה יש לו שלי אין ומה יש, אלא פשוט ללכת ולפנות אנשים כמוך כמו דורון שעושים באמת כבר את כל החיבורים המופלאים האלה ופותחים דרך את יודעת, כשעשינו את הפסטיבל הראשון אז באמת באו כל כך הרבה אנשים ביחד, כל כך הרבה מנטורים גדולים, ובהתחלה זה היה נראה מוזר, מה יפרסם, את שלו, את שלי, ובאמת קיבלו את הכמות הכי גדולה של אנשים שהגיעו אליהם ללמוד מהם, ושיכלו להפיץ להם את המשנה שלהם. אז אני חושב שעכשיו, שאנחנו מקימים את הקהילה הזאת, זה הזמן שלנו לבוא ולהגיד, ושוב פעם, וגם אנחנו יודעים איפה היה הטעויות שלנו, ואיך לא הצלחנו להגיע לכולם, כי באמת בנינו קהילה שעבדה בהתנדבות מלאה, ורצינו שהכל יהיה ביחד עם כולם, אבל גם לי ולכולנו היה פה מסע. גם ביחד צריך ללמוד איך עושים הובלה אחרת, גם ביחד, אני לא מדברת על ארגון ביחד, אלא ביחד, כשאומרים ביחד, ביחד זה מילה מאוד גדולה, אז מה עושים עכשיו? אז כאילו תהיה ממשלה חדשה שהיא תהיה ביחד, אז מה זה אומר ש10 מיליון איש כאילו יחליטו החלטות ביחד? זאת אומרת, גם פה יש חבלי לידה וצריך ללמוד איך זה. אני רוצה להגיד איזה משפט, אתה מדבר ואני שומעת בראש, חינכו אתכם שכל אדם הוא עולם ומלואו, וזה אמת, כל אדם הוא עולם ומלואו, אבל האם לימדו אתכם שעולם ומלואו מורכב מהרבה אנשים? זאת אומרת, כל הזמן התעכבו איתנו על הסיפור הזה של האחד, שכל אדם הוא חשוב וכל אחד הוא מיוחד. נכון, אבל גם לימדו אותנו באותה נשימה שהמשאבים מוגבלים, וזה הדרך לשלוט בנו, על זה שמספר לנו שהמשאבים מוגבלים, ולכן אתה צריך להיות אחד יותר טוב מאחרים, במקום להגיד לנו, היי ניב, אתה מה זה טוב בלסחוף אחריך אנשים, זה הגאונות שלך, אתה מעלה ברעיונות, אתה דרימר, בוא ניקח את הרעיונות האלה שלך, אוקיי? ונביא לידך את מיכל מילגרומור, בסדר? שהיא כאילו ורבלית ברמות פסיכיות, הנה אני אחמיא לעצמי, אוקיי? והיא יודעת לדבר, נחבר אתכם ביחד, וניקח גם את הנה הכנו מקודם במשה וברכה, שמשה הגאונות שלו הוא ככה, וברכה הגאונות שלה ככה, ויאלי הגאונות שלה ככה, ויעל בוא נעשה את זה ככה, ובואו נגיד לכם, אתם לא באים על חשבון אחד השני,
אתם כל אחד מביא את אזור הגאונות שלו, אתם יכולים להישאר עולם במלואו, אוקיי? ויחד לבנות עולם חדש. וזה באמת התפיסה. עכשיו, אנחנו לא מורגלים ככה, אז בדרך יש חבלי לידה. וגם עכשיו, אנחנו עוד לא יודעים הכל, וגם סביר להניח שכשאנחנו נראה את הרעיון הזה בדיעבד של 5-6 שנים אחורה, אנחנו נגיד, וואי, איך עוד לא הבנו, בסדר? כאילו, כי התודעה שלנו מתפתחת כל רגע נתון בהתאם לרגע הזה, אבל ברגע הזה יש כבר משהו אחד שלשמחתי יותר ויותר אנשים מבינים, אוקיי? שפע יש לכולם. והדרך לגלות שיש שפע לכולם הוא להסכים לעבוד ביחד. זה גם הסיבה שאנחנו רוצים לחיות בזוגות, במשפחות, בקהילות, כי אנחנו רוצים ביחד, אנחנו בטבע שלנו יודעים שאנחנו יותר חזקים ביחד, ובטבע שלנו אנחנו יודעים שלא כל אחד הוא עולם ומלואו, כל אחד הוא עולם ומלואו, אבל ביחד, אוקיי? אנחנו עולם ענק, וזה סופר משמעותי, ממש אבל. חבל על הזמן. אני שואלים אותי, כאילו, המון אנשים, אז מה יהיה? אז מה, יהיה טוב? ברור לי בכל נימי נשמתי שהדבר הזה הוא קורה בשבילנו, ושאנחנו בדרך לתיקון מאוד גדול, והרבה אנשים אומרים לי, אבל זה לא בחיינו, זה לא בזה, ועזוב, כרגע זה הכל, מה אתה רואה שאנחנו לא רואים? הייתי רוצה לשאול אותך איך את רואה, ומה את אומרת לאנשים עכשיו, שיושבים ובאמת אנחנו מסתכלים, כמו שאמרת, קשה מאוד לעשות את ההפרדה, הנה המציאות, וואו, יש פה טילים, לבין, אנחנו יודעים, נולדנו עם זה, דיברנו על זה עשרות פעמים, באלפי ההרצאות שעשינו בארגון ביחד, וכל אחד שעושה את זה כאן, כל האנשים שאיתנו בקהילה, עברו איזשהו שלב של מודעות והתפתחות, בעיקר לחבר'ה האלה, ככה שאנחנו עוד רגע מסיימים, איך את היית אומרת להם? זה נורא קשוח. זה מאוד קשוח, כי אחד העקרונות של היקום אומר שכל דבר שאתה מתמקד בו, אתה מושך עוד ממנו לחיים שלך. ובדרך כלל שאנשים באים אליי באיזושהי חרדה מטורפת של מה יהיה והעולם נגמר והשינוי לא יהיה בדורנו וכדומה, אני לא נכנסת לנאום, אני פשוט נותנת המלצה קטנה, אוקיי? שפשוט לשנות אזימות במשך כמה ימים עכשיו, אוקיי? במקום להתמקד בחדשות כל היום ולהזריק אותם, ללכת ולשמוע סרטונים שאתה אוהב, מדיטציות וכדומה, ללכת כמה ימים פשוט הצידה. עכשיו קורה משהו נורא מעניין, כי ברגע שבן אדם מפסיק להיות בתשומת לב לתוך מה שקורה, אוקיי? פתאום נכנס לו אוויר, ואז כשהוא חוזר לראות את החדשות, הוא כבר יכול לראות אותם בעיניים אחרות. אז אחד הדברים שאני ממש ממש מוצאת עצמי חוזרת, כמו מנטרה, עם מלא מלא אנשים, אני אומרת, לעשות כרגע דיאטה, לרגע, דיאטה מהמציאות, אוקיי? מה שאתה צריך לדעת, אתה תגיע. לעשות שנייה דיאטה מהמציאות, לא בשביל להתעלם מהמציאות. אני לא מאלה שלא רואים חדשות, אוקיי? הרבה אנשי רוח לא רואים חדשות. אני רואה חדשות, אני חושבת שזה נורא חשוב לדעת מה אנשים מהסביבה שלנו כל הזמן, סליחה, מושתלים. צריך לדעת, אי אפשר להוביל אחרים בלי לדעת מה קורה, אוקיי? אבל אני כן ממליצה על דיאטות, על צום תקשורת, שבוע שנייה, כמו שאנחנו יוצאים לחופשה. למה אנחנו יוצאים לחופשה? כי אנחנו רוצים פרספקטיבה אחרת, ומתוך המקום הזה שנייה לנשום. ואתה יודע מה הכי מדהים? שברגע שעושים את זה, פתאום אפשר להתחבר למקום הזה, שזה בעצם סוג של שינוי. כי אתה כבר לא בתוך הדרמה, אתה לרגע רואה אותה מבחוץ. וכשאתה רואה אותה מבחוץ, אתה מבין שמשהו גדול יותר קורה כאן. חזק. בעיקר היום בעידן שלנו, שזה כבר לא רק חדשות. זה הטלגרם שמצפצף עם כל הזה, והכל קורה בכזה לייב. דיאטה תקשורת, זה מעולה. כן, צום מדיה. צום תקשורת, נכון, בסוף היום, איפה שנתרכז זה מה שיהיה עוד יותר נוכח בחיים שלנו, וזה הזמן שלנו גם להתחיל לדמיין את המקום שהיינו רוצים שזה יראה. אני לא חושב שזה משהו שיקח. לא, זה קצר, זה הרבה יותר קצר ממה שאנחנו חושבים. אתה יודע, עכשיו תחשוב רגע על הקורונה, זה נראה long story, נכון? הקורונה נראה כזה ממזמן, כמה כאוס היה תוך כדי, אוקיי? לצערי, פה אנחנו משלמים בהמון חיי אדם, ועדיין זה עוד שבריר שנייה יישאר כמו היסטוריה. עוד שבריר שנייה, זה קשוח, זה קשה, זה חוכמה גדולה להגיד את זה, אוקיי? אבל זה החיים, אלה החיים, מהר מאוד זה יהפוך להיות ההיסטוריה.
אולי זה גם החוכמה, דווקא במקום שאנחנו נמצאים, וזה מה שאמרתי קודם, דווקא במקום הזה, להמשיך להביא את הקול הזה, ולהמשיך לאזן את המחשבות שלנו, ולאן הן עפות, ולאיפה, ומה הן מושכות חזרה, דווקא ברגעים שזה נראה הדבר הכי הזוי ואיפי לעשות. אז וואי, הנה, נגמר לנו הזמן של הרעיון המופלא הזה, אני יכול להמשיך לדבר איתך שעות, אבל את זה אני כבר אבוא לעשות בנווה ירק, כי כבר הרבה זמן לא עשינו, אז תודה, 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 מיכלי. תודה.